לוקח אותי השוטר הצידה, אומר לי, אתה מעוקב לתחנה, אני אומר לו, אני הזמנתי משטרה, אומר, לא, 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 הם התקשרו ואמרו שיש פה יהודי שיורה עליהם. אני איש מילואים ביחידה מובחרת, אני שלוח של המדינה הזאת, אני שלוח של משטרת ישראל ושל כנסת ישראל, אני שומר על אדמות מדינה. בכל מוצאי שבת, מוצאי חג, אני יוצא לעשות סיור, בגלל שיש לנו הרבה נזקים חקלאיים וגנבות ונזקים לעסק. בכניסה לעסק עמד רכב פלסטיני, הוצאתי את הטלפון וצילמתי את לוחית הזיהוי על מנת להעביר אותה לרבשת. מהשיחים מסתערים עליי ארבעה בני מיעוטים, שמוכר יותר מסתבר שהם פלסטינאים, ומתחילים כללות, ואיום, יהודי מסריח, אנחנו נרצח אותך. אנחנו מתקשרים למשטרה, מסבירים להם שיש פה, שיש ארבעה פלסטינאים שמאיימים עלינו, מנסים לפתוח לי את הדלת, ברגע שאני רואה שהם מנסים ליזום בעצם מגע פיזי, אני דוחף את הדלת החוצה ויוצא החוצה. בשום שלב אני לא שולח יד לנשק. מסתבר שהם גם במקביל הרימו טלפון למשטרה, והשוטר אומר שהדיווח הוא שיהודי יורה עליהם. הם טוענים שאתה שלפת, דרכת ושמת עליהם את הנשק. בשום שלב זה לא קרה. כשאני מגיע לתחנה והחוקרת אומרת לי, תשמע, מה זאת אומרת אתה מצלם להם את האוטו? לוקחים לי את האקדח בשטח. הפלסטינאים יושבים בתחנת דלק עדיין שותים. אותם לקחו, עיכבו אותם, נחקרו, שחררו לפניי. הפלסטיני מאיים עליי, אומר לי, אתה לא יודע אם התעסקת. אנחנו עבריינים, אנחנו נראה לך מה זה.